ביטוח הנסיעות Go Travel מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לבית גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית 8811 Go, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. 103 FM עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון. בקיצור, אחת בבחור בשם מיכאל שמש, שהוא כתב של כאן 11, בחור חרדי אגב, פחות או יותר החרדי היה היחיד שאתם תראו על המסך בערוצי הטבלה. והוא הביא אתמול סיפור. אוי אוי אוי! תנחשו מי רצה לתת לחרדים מיליארד שקל רק לשני ח"כים חרדים. לשני ח"כים חרדים, פורוש ואייכלר, מיליארד שקל לכל מיני מוסדות, גופים, לימודים וזה, פה ישיבות, תלמודי תורה, כל מיני כאלה. רק בשביל, כאילו זאת אומרת, לא בשביל שהם מצטרפים לקואליציה שלהם, זה השנה שעברה, לא בשביל שהם יצביעו בהצבעה על התקציב, רק בשביל להכניס אצבע בעין לנתניהו שתראה יש לך סדקים באופוזיציה. זאת אומרת, זה קואליציה שעושה סדקים באופוזיציה, והיא מוכנה להשקיע בשביל זה מיליארד שקל על כל המוסדות. ולכן, כשאתם אומרים לכם על כל הסיפור הזה של הכספים הקואליציוניים, וששדדו, ואני רואה את קריקטורות האנטישמיות של בידרמן בעיתון הארץ, שהוא אגב מאייר מאוד מוכשר, קריקטוריסט מאוד מאוד מוכשר, ומצחיק גם. למרות כל זה, תדעו לכם שפחות משלושה מיליארד שקלים בכספים הקואליציוניים זה לחרדים, שמתוכם הרוב זה לחינוך שמגיע להם, כפי שסוכם בכל ההסדרים והתקציבים וכל הדבר הזה, הם מקבלים מה שמגיע להם, מלבד מיליארד וארבע מאות מיליון, שעליהם אפשר להתווכח שזה הכסף לישיבות. טוב, אתה עשית פה לפני יומיים, עשית למי שברח, לא שאני מתרגש על זה שזה לא הקואליציונים הכי גבוהים, זה by far. הממשלה הקודמת עשתה מיליארד ומשהו, וזאת עושה 13. אז בוא רגע את החרדים, שנייה. אני אומר לך כל פעם על הבאס, זה לא קרה בסוף. אז אם זה היה קורה, היה מאוד מאוד הגיוני שתיפול עליי פה במלוא משקלך, הסגולי, ותהרוג אותי. אבל זה לא קורה, ואני אגיד לך עכשיו מה כן קורה. אתה אוהב להקריא את סבר פלוצקר, בוא נשמע קצת. הנה הנתונה הופך את שר האוצר סמוטריץ' לשר האינפלציה. בארבעת החודשים האחרונים של הממשלה הקודמת, בין ספטמבר לדצמבר, עלו המחירים מצטבר ב-1.2, זה קצב אינפלציה שנתי של 3.5. בארבעת החודשים מאז השבעת נתניהו, עלו ב-2, שזה קצב אינפלציה של 7% כפול. היצעת האינפלציה אצלנו מתחוללת כאשר בכל המדינות, שימו לב לזה, המפותחות, האינפלציה מתמתנת ונסוגה. המחירים העולמיים של חומרי גלם, תוצרת חקלאית, אנרגיה והובלת סחורות יורדים. ואצלנו להפך, עליית מדד המחירים באפריל ב-0.8, כפולה מעליית מדדי המחירים לצרכן בארצות הברית, בריטניה, איחוד אירופי. אני עכשיו במילים שלי, אצל ממשלת ליברמן, בנט, לפיד, האינפלציה הייתה חצי מהעולם. אצל ממשלת נתניהו, שמוטריץ', היא כפולה מהעולם. תמונת האינפלציה חמורה במיוחד, כי ההתייקרויות לא מוגבלות, כמו בשנה שעברה, לדלק, מים ודיור, אלא מתפשטות אל כל מרכיבי סל הצריכה של המשפחה הישראלית, סימן לעיגון מסוכן של ציפיות להמשך עליות מחירים. לממשלת ישראל הנוכחית, זה כבר ברור כשמש, לא אכפת מאינפלציה. זו ממשלה שהשתלטו עליה מפלגות קיצוניות, חרדיות ומשיחיות, שטובת האזרח ורווחתו לא מעניינים אותן. בין התמכרות פנאטית לרפורמה משפטית לבין מימוש התפיסה של חטוף ככל יכולתך, לשרים אין עניין להתאמץ לבלום את צונמי המחירים. הנגיד פרופסור אמיר ירון הוא כיום הלוחם האמיץ היחיד וכו'. שתיים. שלום, אנחנו רוצים להגיד עכשיו לנחמה דורות. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. הבת הבת של הרב גנץ, חיים גנץ, נכון. ראש ישיבת מעלה אליהו בתל אביב. יש שנאה תאומית שמבוססת על המון שקרים, והשחרה, אגב, פיזית גם, כן? של תמונות של אבא שלי בשחור לבן. זה מגיע למצב ששקרים מפה עד הודעה חדשה יבואו לישיבה של 1,500 חרדים, זו ישיבה חרדית קיצונית, ועוד ועוד ועוד. ואז זה כבר מגיע למצב של שנאה שהיא לא איזושהי פרידמיון. זה כבר מגיע לדברים פיזיים ש... אמא שלי הולכת עם החוצה ברחוב וצועקים לה, תעיפי את הסמרטוט הזה מהראש שלך,
חברה שלו הולכת ברחוב וצועקים לה שפחה ויורקים עליה. אני רוצה לשאול אותך כמה דברים. קודם כל, אני קיבלתי אתמול הרבה חומרים על האור שמופץ מהישיבה הזו, כולל הקלטות וצילומים ווידאויים, שמופץ בה הרבה מאוד רעל. בעיקר נגד הלהט"ב, זו ישיבה להט"בופובית פר אקסלנס. עכשיו אני שואל את עצמך, רגע. אוקיי. דיברת ארוכות, ואני מאזין לך בקשב רב. עכשיו אני שואל את עצמי, מה היה קורה אם אנחנו היינו מקימים מרכז לקהילה הגאה במאה שערים או בבני ברק? האם היינו מתקבלים בפרחים? או שהיו הפגנות וגוואלד ונאצים, הרי החרדים גם אוהבים להשתמש במונח הזה וכולי. אז בוא אני אשים אותך רגע בעובדות קצת. אתה מדבר על הומופוביה ודברים כאלה. אז קודם כל, גם היום בישיבה נמצאים הומואים מוצרים. אגב, המנהל תפעול של הישיבה הוא הומו, הוא מתקבל באהבה, בכבוד ובחום. אם אתה רוצה להביא איזה מרצה אורח שהיה ודיבר על משהו, אוקיי. לא, מורים בישיבה. אני אמצא את הסרטונן, אני פשוט לא רוצה להעיק פה על זה. מורים בישיבה, זה חורך את כל הרשתות. שמדברים על זה שזה, הלהט"בים זה רעל שמופץ פה, ופה הסיפור... תראה, זה מעולה שאתה שואל את השאלה הזאת, אתה יודע? כן. זה בדיוק הלגיטימציה למה שאנחנו רואים סביבנו. אני בעצם אומרת לך, יש עובדות. המורה הזה שאתה מדבר עליו, הוא לא רם בישיבה. אני יודעת על מה אתה מדבר. שלוש. אצל מי התחיל גל הטרור? אצלכם בממשלה. בממשלה שלכם. אל תחכה, אל תגיד לי זה נגמר עכשיו, תחכה עם זה. באמצע הדברים, זה חוצפה. כן. אז אני לכן אומר, איך אומרים? אל יתלל חוגר כי מפתח. עכשיו מישהו כותב לי בחיית עינון, גם ככה אתם לא רבים היום, אפשר למסור מזל טוב לאשתי ליום הולדת שלה. למסור? אין, הוא לא כותב מה השם שלה, אבל כאילו... מסרנו. שתבין מה, איפה אבל אנחנו... אבל הרעיון שלך הוא רעיון טוב. אני מסכים שכל בשיחת פתיחה בבוקר תיגמר בסטנדאפ, מה שעשית עכשיו. סבבה? התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. ביטוח הנסיעות Go Travel מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לבית, גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית 8811. Go, מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.